עירית שלו, שלום. שלום. אז את נכנסת לתומך לאתר משרד הבריאות, מגלה שבמועדון שאת נמצאת בו ביום ראשון מדי לילה, היה חולה קורונה למשך חצי שעה, ואז אתם מתחיל איזשהו מסע לגלות מתי, איפה, והאם צריך להיכנס לבידוד, מה קרה שם? נכון, היה כתוב בתאריך 14 ליוני, בין 11 ל-11 וחצי. שקודם כל 14 ליוני זה יום ראשון, שזה היום שאני תמיד נמצאת שם כל שבוע, ובין 11 ל-11 וחצי, א', זה היה נראה מוזר, כי הפתיע אותנו שאמרנו אחד לשני, מי מגיע בשעה כזאת, זאת אומרת, זה שעה שעוד מגיעים, אף אחד לא הולך ב-11 וחצי, זה די חריג, ואנחנו גם ליין כזה מאוד קהילתי של אירוויזיון, ו... גם עכשיו אין תיירים, אז הסיטואציה היא שאנחנו מכירים את רוב מי שנמצא בקהל, זה או חברים או חברים של חברים. היה מודע לכם שלא קיבלתם על זה שום הודעה, יש להניח, לא ממשרד הבריאות ולא מאותו חולה. היה לנו מוזר שאנחנו לא שומעים מי החולה, ובנוסף, אנחנו גילינו את זה במקרה. אנחנו במקרה ראינו אחד החברים ראה באחת האפליקציות, שבשעה הזאת, ביום הזה, היה חולה קורונה. אף אחד לא יצר קשר באופן רשמי ממשרד הבריאות, בטח לא איתנו, אבל גם לא עם הבעלים של המקום, לא עם הבעלים של הלימה לימה. וחיכינו כמה ימים, וכל אחד, חלקנו התקשרנו, אני נגיד, ועוד כמה חברים שלי, התקשרנו באופן אישי למשרד הבריאות. מה אומרים לכם שם? אז שם כל אחד קיבל הנחיה קצת אחרת. לי אמרו די בקלות דעת, כן, אם היית שם בשעה הזאת, אז כדאי שתיכנסי לבידוד. עכשיו, להיכנס לבידוד זה לא עניין של מה בכך. זאת אומרת, אני מאוד בעד לקחת אמצעי זהירות. אז רגע, לך אמרו להיכנס לבידוד, אבל לאחרים שהתקשרו אמרו לא? נכון, ולחלק מהחברים שלי התקשרו, תיארו את אותה סיטואציה בדיוק, אנשים אחראים שאני סומכת על מה שהם אמרו, ואמרו להם, לא, אז אתה לא חייב. אם בשעה הזאת היית על הבמה, אז אתה לא חייב, ואין צורך שתיכנס. עכשיו, בסוף, אנחנו מנסים לקצר תהליכים, אבל שוב, התקשרתם גם ללשכת הבריאות של תל אביב, גם למשרד הבריאות, בסוף את מצליחה להגיע לאחות אפידמיולוגית, שאומרת לך מה? האחות אפידמיולוגית אומרת לי, מסתכלת, היא כנראה פותחת את התיקייה של החולה המדוברת, שבמקרה גיליתי שזו בחורה, אני אין לי מושג מי זאת ואני לא צריכה לדעת, והיא מסתכלת והיא אומרת לי, כן, אני רואה שמופיע כאן בין חצות ל-4 בבוקר. אז אני אומרת לה, סליחה, זה משנה את כל התמונה, זאת אומרת, כל ההתייחסות שלנו היא תהיה אחרת לגמרי, אם בן אדם היה שם 4 שעות בשיא הערב, או אם בן אדם היה שם חצי שעה בתחילת הערב, כשעוד אין הרבה אנשים, כשעדיין בליז. ואז אתם גם מגלים על החטא הזה, גם שהוא היה בכלל ביום אחר ולא ביום ראשון. בעקבות הטעות הזאת, האחות האפידמיולוגית אמרה לי, אוקיי, אמרתי לה, זה לא מה שמופיע באתר, אז היא אמרה, אוקיי, אז אני מתקשרת לחולה, ואני כבר חוזרת אלייך. היא התקשרה אליה, לוודא איתה באמת מה השעות הנכונות, ואז היא חוזרת ואומרת לי, כן, דיברתי איתה, היא באמת הייתה שם בין שישי לשבת, בשעות חצות עד 4 בבוקר, אז אני אומרת לה, כתוב 14 ליוני, מה זה בין שישי לשבת? אז היא מסתכלת, היא אומרת לי, רגע, היא מיד מבינה שאין היגיון, שיש תאריך א' ויום אחר, והיא אמרה לי, אני מתקשרת שוב לחולה. התקשרה אליה שוב לוודא אם הטעות היא ביום או בתאריך. ואז היא חזרה אליי, והיא אמרה לי, אכן, הטעות היא בתאריך. בעצם האנשים הלא נכונים ישבו בבידוד או היו מבולבלים, והרבה מאוד אנשים שהיו שם בין שישי לשבת מסתובבים עכשיו, אפילו לא יודעים שהייתה שם חולה מאומתת, שיכול להיות שהם צריכים להיכנס לבידוד ולדאוג. נכון, אני בטוחה שהם צריכים להיכנס לבידוד, בגלל שהשעות הנכונות הן שהייתה שם 4 שעות. זה גם יום שישי, זה יום שיש יותר אנשים, אני לא יודעת כמה אנשים היו, אבל זה יותר אנשים מאשר ביום ראשון, בטוח, כי זה יום שישי. כן. הם לא יודעים וגם אין להם איך לדעת, גם עם חלקם האנשים הכי חרבתיים והכי אחראים, כן. אין דרך לדעת. ואת אומרת, אנחנו אכלנו סתם סרטים. כן, אכלנו סרטים זה קצת בלשון דיבור, אבל אנחנו הסתבכנו עם עצמנו, כל אחד לא היינו בטוחים מה לעשות, כן. חיכינו... בואו נחכה עוד יום, נראה אם משרד הבריאות יוצר קשר עם המקום, אנחנו לא כל כך יודעים מה לעשות, לפי ההיגיון שלנו, גם ברור לנו שלא היינו צמודים, בן אדם היה שם חצי שעה, אף אחד מאיתנו לא היה צמוד עליו במשך רבע שעה, זה בטוח. טוב, זה באמת מטריד, וזה כנראה גם משליך על הרבה מאוד חקירות אפידמיולוגיות, תראי, תודה רבה שהעלית את הנושא הזה. תודה.
בשמחה, אני גם יצרתי איתם קשר, כי אמרתי להם, תשמעו, חוץ מזה שאני רוצה לדאוג לעצמי, כאזרחית מודאגת, בבקשה תשנו את הנתונים. אין לו ספק. הנתונים עד עכשיו באתר לא מדויקים, אני בדקתי שוב בבוקר, הם עדיין לא נכונים. אזוי, תודה אירית. תודה לכם, יום טוב.